החופר הזה, תגיד לי? לא יודע, אין לי מושג בזה. מה הוא אומר? לא יודע. טוב, אז בוא נעשה גוגל טרנסלייט. כן, אתה יודע שאני עוקב אחריך כבר זמן מה. אני חייב לרקוד איתך היום. ראיתי את העיניים כבר התחילו לקרוא לי, הראה לי את הדרך. אני הולך. אתה המגנט ואני המתכת, אני מתקרבת יותר. אני בונה תוכנית, רק מחשבה על הדופק מאיץ. אוי, זה כבר לאהוב אותי יותר מרגיל, כל החושים שלי מבקשים יותר, זה חייב להילקח בבעיות. לאט רוצה לנשום את הצוואר שלך לאט. תן לי לספר לך דברים באוזנו כדי לזכור אם אתה לא איתי. לאט רוצה להפשיט לאט ומנשק, הרשמה על קירות המבוך שלך ולהפוך לגוף שלך קו יד שלמה. למעלה, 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 למעלה. אני רוצה לראות את ריקודי השיער שלך, אני רוצה להיות בקצב שלך. זה שאתה מלמד את הפה המקומות המעדפים שלך, התינוק האהוב מותק. קשה לי לחרוק את אזורי הסכנה שלך כדי לגרום לך לצרוח ולשכוח את השם משפחה שלך. אם אני שואל לשיקה תן לי לראות אותה, אני יודע שאתם חושבים, אני לוקח זמן ומנסה, מה מי זה נותן ונותן. אתה יודע בלבך איתי עושה במ במ, אתה יודע שתינוק מחפש את הבם במ. בוא ניסיון ראשון כדי לראות כמה אתה יודע, רוצה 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 אני רוצה לראות כמה אוהבים אותך, אין לי ממהר אני רוצה לי את הטיול, התחלה איטית ואז פרוע, צעד אחרי צעד ברכות, אנחנו הולכים הדבקנו לאט לאט, כשאתה מנשק אותי אם זה מיומן. אני יודע שאתה זדון בעדינות, דספסיטו, בוא נעשה את זה על חוף בפוארטו ריקו. את גני לצועק בואי מהירוח כדי להישאר איתך חותם שלי. דספסיטו, רוצה לנשום את הצוואר שלך לאט, תני לי לספר לך דברים באוזן כדי לזכור אם אתה לא איתי.